abrindo o Lucky Block. חברים, לוקי בלוק ראשון. טוב, אני אומר לכם, שם כסף יותר בדברים. אחי, אני פשוט לא מזליסט. אחי, מה אמרתי? טוב, גם פה יש שם משהו גרוע, וגם פה, אני אומר לכם. יש קומבינצ'ונס. אני רואה גם קסדיה קרוקודיה. אחי, גם קסדיה קרוקודיה. יואו, אומייגאד. Let's go, אוקיי, פותחים את סטייל. אחי, גם לא סנומי חוצפות. אחי, מה אני רואה? אוקיי, פתר אותו, הנה. אומייגאד, אומייגאד, מה אני רואה, אחי? חלב שלי רואים. רק בגלל שאתה את המטורפים האלה עכשיו כל הדברים, אני אומר לכם, זה גרוע. אומר לכם. מה זה? אחי! אומייגאד. קטע כל הכיוון. שש, שבע. אוקיי, אבל בסדר, נו. קצת דברים מטורפים, פסיכיים, אז בסדר. כאילו, זה לא פסיכי, אבל זה כאילו טוב. מה, אחי, עוד פיצה. אוקיי, אם זה פה משהו מטורפים, לא יודע מה זה. אחי, לא סתם. זה פס. יאללה, נו, שש, שבע. מה זה? נו, מה? נו, לא פתחתי את זה. חשבתי שפתחתי את זה. מה? לא סטופשיטוס. בסדר, לא סטופשיטוס. זה די טוב. חברים, מוכנים לשמוע משהו? תראו, אני פותח זה לא אני. עבדתי עליכם. זה לא אני. זה סתם איזשהו סרטון שראיתי בטיקטוק ואני עכשיו מראה לכם איזה דברים פסיכיים לשאול. אז אבל איך יצאו את הדברים האלה? זה ציטים אחי, אני אומר לכם.